מה קורה, אור? מה קורה אחרי זה המטורף? טוב, את יודעת למה אנחנו נמצאים כאן? לא, אבל אתה קצת מרחיץ אותי, הייתי אומרת. הרבה דברים כבדים וגדולים, כן. טוב, אני אספר לך, אנחנו עומדים לעשות כאן קסם, אבל אחד ממש ממש מגניב. אוקיי? אנחנו? עכשיו אתה עוד יותר מלחיץ אותי, אבל סבבה. לא, אני... אבל את תעזרי לי. אוקיי. את יודעת, כל קסם בקלפים מתחיל בזה שנותנים למישהו לבחור קלף, ואז הקוסם אמור לדעת מה הקלף שהוא בחר. אוקיי? אוקיי. אז אני עומד לעשות את אותו דבר בדיוק. מגיע אבל? כן. רק אני אמצא את הקלף שלך, תוך כדי שאני קופץ בנג'י ממנוף, ואני נוחת במהירות של 100 קמ"ש. שוחק עליי. לא. ואני אנסה למצוא את הקלף שלך בעזרת חרב. מה? כן. את רוצה להחליף איתי במקרה? לא נראה לי שיש לי סיכוי, אז אני אוותר. טוב, רוצה לראות איך זה נראה? קדימה. אתה צוחק עליי. עומד להיות ממש כיף, אור. אז אני איתך שם למעלה, אוקיי. כן. עומד להיות כיף. כן. מוכנה? וואו. כן. כן. יאללה, בואי נעשה את זה. קדימה. טוב, אז אנחנו לא יכולים להתחמק מזה, עכשיו זה הקסם. אז אור, אני רוצה שתסתכלי עכשיו על כל מה שאני עושה, כי את אמורה לוודא ולדעת שכל מה שאני עושה הוא אמיתי ותקין וכשר, בסדר? קחי, חבילת קלפים. תפתחי אותה. כן. תוציאי את הקלפים. בסדר. תביאי, נשמור לך את זה. אני רוצה שתוודאי שיש המון קלפים בחבילה הזו, והם שונים לגמרי. תביאי לי את הקלפים. אחלה. המון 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 קלפים. עשי ככה. תפילי לי את האצבע על איזה קלף שאת רוצה. זה. יפה, אל תראי לי אותו, אבל את יכולה להראות אותו למצלמה. וכמובן, אור, אני רוצה שאת תזכרי גם כן צבע, צורה ומספר, הכל. זוכרת. חקקת את זה אצלך בראש? לגמרי. טוב, עכשיו אנחנו נעשה גם שהקלף הזה יהיה קלף שווה. אז אני נותן לך קנטוש. אני רוצה שתעשי חתימה. יש לך חתימה יפה? אני מקווה. כן? אוקיי. אם אני אצליח לתפוס את הקלף, אז אנחנו נראה אחר כך עם החתימה הזאת. בסדר, אולי. תביא לי את הטוש. נהדר. אור, תגידי לי, עצור. עצור. שימי כאן את הקלף באמצע. יפה, אנחנו נסגור כאן את החבילה, אנחנו נעשה כאן עוד כמה שהם כאלה חיתוכים. אנחנו נרבב את החבילה עוד כמה פעמים, ונעשה עוד כמה של חיתוכים כאלה. את באמת ספקנית, זה מצוין. זה מצוין. תגידי, איך את בלהרבב? אני יכולה לנסות. את יכולה לנסות, את יודעת להרבב טוב? לא. לא. אוקיי, קחי, יאללה, בשבילך. אני כבר רואה שאת לא יודעת להרבב טוב. מה, די? אבל העיקר הכוונה. אור, קחי את הקלפים, תכניסי אותם עכשיו לקופסה. אני רוצה ש... תדאגי שמעכשיו אני לא נוגע בחבילה הזו, אוקיי? היא נשארת אצלך. עד סוף הקסם, כאילו גם אם אני אגיד לך, אור, בבקשה תביא לי את החבילה, מה את אומרת לי? לא. לא, אין מצב. טוב, אנחנו עולים למעלה. מוכנה נפשית? כן. מתרגשת? מהדבר הזה זה שומע לקרות כאן? כן. יפה, האמת אני גם כן. קצת. אור. אפשר לעלות? בוא ננסה. בוא ננסה. מי עושה את הדבר הזה? המנוף. עכשיו עומד לקרות. החבילה הייתה אצלך כל הזמן, נכון? גבוה הייתי אומרת, גבוה. כן, אני רואה גם איך שאת מחבקת את העמוד ואת החבילה. לא, כאילו... פחות, החבילה אני מאוד מחבקת. זה חבילה יותר מאוד. מהעמוד. בסדר. את זוכרת מה צריכה לעשות? אני זוכרת מה, אבל תגיד לי איך אתה בדיוק הולך לקפוץ מפה ולתפוס קלף. אני הולך לעשות את זה באמצעות החרב, אור, זוכרת? אבל בואי נעשה את זה קצת יותר מעניין. המטורף. תוציאי את הקלפים שלך מהחבילה. יש לי כאן עוד 54 קלפים. שימי את שתי החבילות ביחד. יופי, עכשיו זה יהיה הרבה יותר קשה. אתה אמיתי? כן. לא, אתה מטורף. מוכנה? אני מוכנה, אתה מוכן.
אני מקווה מאוד שכן. כשאני אומר לך שלוש אור, את זורקת את כל הקלפים כאן, לאזור הזה. ואם אני אצליח לתפוס את הקלף שלך עם החרב, זה יהיה ממש מגניב. אם. אור, תהיי מוכנה. אחד, שתיים, שלוש, זרקי! ותזכירי לי, מה היה הקלף שלך? קינג יהלום. עם החתימה שלך? חתימה. יואו, אני לא מאמינה! אני לא מאמינה איזה בן אדם עזון. יואו. אני לא מאמינה לך, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. Thank you.